אם אתם מחפשים פעילות משפחתית לחופשה הקרובה, אתם מוזמנים לנסות משהו מקורי. לא סיורי טבע למשפחות, אלא סיורי אסון טבע. נגיד שלום לדורית אביאר, תושבת מושב חציבה ומנהלת בית הספר, בית ספר שדה בחציבה. נכון, בית ספר שדה חציבה של החברה להגנת הטבע. וגם לרועי גלילי, חקלאי וארכיאולוג ממושב עידן. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אז נדבר איתכם על עץ ומים, אבל כן יש אולי איזשהו אור בקצה המנהרה. נתחיל לדבר איתכם על התביעה הייצוגית הראשונה מסוגה נגד חברת הענק המזהמת חיל. שניכם, שניים מהתובעים, אתם בעצם תובעים אותם על זיהום מתמשך של שתי פנינות טבע יפהפיות, נווה מדבר, גם אין צין וגם אין הקרבים. נכון? זה נושא שכבר עסקנו בו לא פעם, וביום רביעי יש עוד דיון במשפט הזה. נכון, דורית? נכון, למעשה בעצם אנחנו בתהליך להכרה בתובנה שלנו כתובנה ייצוגית. ביום רביעי יתקיים גם דיון בבית המשפט. המחוזי בבאר שבע. ושני הדיון ב-12:30 כבר יתקיים מפגן ברחבת בית המשפט המחוזי בבאר שבע. ואנחנו מזמינים את הקהל להצטרף אלינו ולתמוך בנו במאבק של כולנו. מה הולך להיות בדיון ביום רביעי? למעשה זה דיון קדם משפט. אנחנו בהליך ארוך בבית המשפט להכרה בתובנה שלנו כתובנה ייצוגית. זה למעשה הכנות לקראת הדיונים בהמשך. ורואי, כחלק מהעניין הזה והמאבק שלכם, אז אתם בעצם מוציאים סיורים, סיורי אסון טבע למשפחות. נכון, יש פה בעיה באמת אימננטית, בעיה פנימית, איך מנגישים לציבור דבר כל כך נורא, כי המחזה הוא קשה, מדובר על נאות המדבר, שתי נאות המדבר אולי הגדולות בארץ בעבר, עם מאות עצי דקלים שהם כיום גדמים שרופים. אז לא קל להביא אנשים ובעצם... ומה קרה למים שם בנווה מדבר האלה? מה שקרה שבריכות הבוצה של הפוספטים, שהבוצה נוצרת בתהליך הזיקוק של הפוספטים, בריכות הבוצה לא דופנו היטב כשהם נבנו לפני שנים רבות, ובמהלך עשרות שנים הם חלחלו למי התהום, המליחו את האקוויפר, את ה... שכבה שעליה בעצם נקבים ומגיעים המים אל המעיינות. לימים, ממש לאחרונה, הסתברנו שהמים האלה לא רק מומלחים, אלא גם מזוהמים במתכות מאוד כבדות. מאמר שהתפרסם באופן די מפליא עבורנו, בכתב עת מאוד מוביל. ממש לאחרונה, נערך מחקר ממש על הסוגיה הזאת, על השאלה שאלה איזו סוג של מזהמים יש במים. הסתבר שיש בהם מזהמים קשים ביותר, חלקם מתכות כבדות, גם חומרים רדיואקטיביים, הרבה מאוד מתכות כבדות, חומרים רעילים כמו אסן, מוליבידן, חום. זאת אומרת, מי שחשב שהוא מגיע לנווה מדבר יפהפה, למים זקים וטבעיים שככה מפקים באמצע המדבר ונכנס פנימה, אז בעצם טבל את עצמו מה, בבריכה של מסרטנים? נכון. אני לא יכול להגיד שהם מסרטנים במגע, ואני יכול להגיד שלאורך זמן לבטח שכן. אני יכול להגיד שהסיכון הוא גבוה מאוד, גבוה כל כך, שהעובדה שמשרד לאיכות הסביבה עד היום לא הוציא הוראה חד משמעית לשלט ולמנוע כניסה של אנשים למים, היא בעיניי סוג של שיטת סמוך או הטלת אחריות, משהו שמקומו לא יכירנו מצדו של משרד ממשלתי. זאת אומרת, במקום אולי לעשות סוף לעניין הזה או לתבוע את האחראים, אז הם בעצם הסתפקו בלשים שם שלט, אסור להיכנס למים. אגב, את השלט שמה רשות שמורות הטבע, הרט"ג, רשות הטבע והגנים. גם גוף ממשלתי. כן, אבל אנחנו דווקא, אנחנו חושבים רשות הטבע והגנים בערנות רבה, מיד אחרי שפורסם המאמר, רשות הטבע והגנים שמה את השלט, היא לא חיכתה ולא השתעתה. הטענה שאני לא כל כך מדבר... אבל היה צריך מאמר בשביל זה, לא היה, אי אפשר היה לראות ממש בעיניים, הסיירים שמגיעים לשם כל יום, זה התפקיד שלהם, לא יכלו לראות איך המקום הזה לאט לאט קמל והולך? א', אתה קולע לנקודה מאוד שהיא גם מפליאה אותנו, כי גם אנחנו באיזשהו מקום מרגישים לפעמים קצת אחריות, אנחנו רואים למה אנחנו לא התרענו וצעקנו עוד קודם לכן, ואני חושב שיש פה
איזו תופעה שהיא קצת מאפיינת את התהליך הזה, שהוא שונה מאסונות אקולוגיים אחרים, כמו למשל אסון נחל אשלים, או אסון שהיה בעברון, אסונות אקולוגיים, מהבחינה שהוא מתרחש במשך עשרות שנים, והתמותה של המעיין מתרחש במשך עשרות שנים, ולכן במושגים של חיי אדם זה תקופת חיים ארוכה, אמנם במונחי האקולוגיה והגיאולוגיה זה הרף עין, אבל לנו לקח הרבה זמן, ופקחים התחלפו, ואנשים התחלפו, אנחנו לא כל כך במקום שאנחנו מחפשים להאשים, אנחנו מחפשים בחברת חיל למצוא את הפרטנרים, אבל משום מה, חברת חיל שהיא אחראית לשיקום, לא מתחמקת מהתחולה של העיקרון הקלאסי של המזהם משלם. פשוט אז, אז לא בוא, רוצים בוא, לעזור. בוא אני אקריא לכם את התגובה של, שלהם, תגידו אם הם מתחמקים. מדובר בתביעה פופוליסטית שהוגשה לאחר שכבר היה ידוע לתובעים לכם על הפסקת הייצור באתר. האתר כבר אינו פעיל מזה למעלה משנה, ולא נשקפת ממנו כל סכנה לפי מיטב המומחים. הזיהום הנטען לכאורה התרחש לפני שנים רבות בתקופה בה הייתה החברה הממשלתית ובבעלות המדינה. ICL זכיל פועל בשנים האחרונות באופן אקטיבי ובשקיפות מלאה לשיפור השלכות פעילות זו ושיקום האתר, בהתאם להוראות הדין ובתיאום עליהם כלל הגורמים הרלוונטיים. אני חושב שעובדתית כמעט אין משפט אחד שאפשר להגיד שהוא נכון בסיפור הזה. ראשית כל, התביעה הוגשה עוד לפני שנסגר המפעל, שגם הסגירה אולי קשורה לזה בשביל תורה, כל פנים התביעה הוגשה עוד לפני שנודע על סגירת המפעל. כמובן שהזיהום המשיך כל השנים שבהם חיל הייתה אחראית לתפעול שלו. ומעבר להכל, חיל קיבלה את המפעל הזה ממדינת ישראל עם הזיכיון, יחד עם כל מה שיש בו, יחד עם עם הכסף הרב מאוד ששלשלו פרנסי קיל במשך שנים רבות לקיצהם. מיליארדים על גבי מיליארדים, על גבי מיליארדים. כמויות אדירות של כסף. עושר אגדי. אז גם צריך לטפל בנזקים. ואוצרות טבע שהם גם קיבלו אגב לחזקתם, ים המלח למשל, והפוספטים, הם קיבלו את זה לחזקתם, אוצרות טבע של כולנו. לחלוטין. וגם צריך לזכור שהמאגרים האלה עדיין קיימים. זאת אומרת, הם עדיין קיימים, יש בהם עדיין בוצה, הם עדיין מחלחלים למי התהום. כל הזמן. זאת אומרת, וחלק מהאחריות שחיל קיבלה כשהיא קיבלה את המפעלים האלה, זה גם אחריות על תחזוקה שוטפת, מן הסתם. בדיוק. אגב, בעצם לב העניין, החטא הקדמון של כל הסיפור הזה, זה בעצם שבריכות האלה נבנו לא על פי שום תקן. אנחנו היום חוששים, הגשנו גם בקשה לסעד זמני, למנוע כרגע לטפל בבעיה עצמה שאנחנו חושבים שהם יקרסו, אבל מעבר לעניין לחשש מזה שהבריכות יקרסו, הם פשוט לא דופנו, הם לא דופנו במשך שנים, סתם בגלל קמצנות, בגלל הסתכלות דרך החור של הגרוש. אילו הבריכות היו נבנות כמו שצריך, הם לא היו מחלחלות. כל האסון הזה מראש היה נמנע, חיל אותה חוסכת כסף רב, אבל העיקרון של החיל הוא תמיד להשתדל ולא להיכנס להביא הקורה, וזה גם מה שקורה עכשיו. ככל שיבוא יותר זמן, הליכי השיקום יהיו יותר יקרים, ובסוף אני מאוד מקווה שהם ייסעו בהם. אני מאמין שמדינת ישראל היא מדינה מספיק ריבונית ומספיק סוברנית להחליט על מה יעשה בשטחים שלה, שבסוף היא תבוא אליהם ותכריח אותם לשלם. טוב, הם מדברים פה על שיקום האתר, למרות שאומרים, זה לא אשמתנו, מצד אחד זה התרחש לכאורה לפני שנים רבות, גם הזיהום נטען לכאורה, זה אפילו לא ברור לכיל, אם יש זיהום או אין זיהום, זה עדיין לכאורה, טוענים שהוא התרחש לפני שנים רבות, אבל מצד שני מזכירים שהאתר לא פעיל מזה למעלה משנה, אז גם אם האתר לא פעיל, המאגרים עדיין קיימים, ולמעשה מחלחלים כל הזמן. גם אם הם הפסיקו לשטוף פוספטים במפעלי סין, המאגרים עדיין קיימים. הם עדיין קיימים, הם עדיין לא אטומים, והם עדיין מחלחלים, ומי שהולך בין סין ובין הקרבים, יכול לראות עדיין מי שופחה מזוהמים. זה לא משהו שלא קיים שם. זאת אומרת, זה לא זיהום נטען לכאורה כמו שהם טוענים, וגם אם הזיהום הוא לכאורה, אז למה הם פועלים לשקם, אם זה עדיין לכאורה וזה עדיין לא ברור? לא ממש ברור. בדיוק. אני הצעתי בכל אופן לחיל לשלוח את אחד המנהלים שלהם להתראיין, יש להם מערך של יחסי ציבור, וביקשתי מהדוברת שלהם איזשהו מרואיין, זה לא ניתן עד עכשיו, אנחנו תמיד נהיה שמחים לראיין מישהו מהם. בפומבי, לא בשיחות סגורות או באיזה שהן פגישות, אלא ממש ככה לרעיין, כמו שאנחנו עושים איתכם ועוקבים אחרי הסיפור הזה כבר תקופה ארוכה. בכל אופן, זה לא רק מאבק שלכם, דורית, אתם הצלחתם לגייס לא מעט גופים אחרים. נכון, אנחנו למעשה
ראשית, זה מאבק של הציבור. אנחנו כולנו, ארבעתנו, אזרחי מדינת ישראל, ומייצגים את תושבי מדינת ישראל במאבק הזה. לצידנו עומדים גם החברה להגנת הטבע, מגמה ירוקה הצטרפו אלינו כבר השבוע להפגנה הקרובה ביום רביעי, ואדם טבע ודין הצטרפו אלינו לטובת המאבק המשפטי לצד עורכי דין מאוד מאוד מוצלחים שלנו, ואנחנו באמת מאמינים שבזכות זה אנחנו יכולים לנצח. זאת אומרת, אנחנו מרגישים שהציבור איתנו, אנחנו מרגישים שאנחנו מייצגים ציבור שנמאס לו, באמת נמאס לו, מדינת חיל ובדרך שבה מדינת ישראל נותנת להם מתנות בחינם ולא עוצרת אותה מלהרוס את נכסי הטבע של כולנו. כן, אז הזכרת מדינת חיל, אז נזמין שוב את המאזינים שלנו לצפות בסדרת הכתבות המצוינת של אורן אהרוני בכאן 11, חפשו את זה ביוטיוב. אנחנו רדיו, אז רק שומעים, אבל שם גם ממש ממש רואים. ואתם עסוקים, דורית ורועי. אנחנו נמשיך לעקוב, רועי גלילי ודורית אביאר, לוחמי סביבה, נוסף על כל העיסוקים שלכם. ממש לסיום, דורית. אני רק מוסיפה שאני מזמינה את השומעים לעקוב אחרינו במצילים את הסין, בדף הפייסבוק שלנו. מצילים את הסין. אנחנו ממשיכים לעדכן שם כל הזמן. מצילים את הסין. אז זה עמוד הפייסבוק, וכאמור, שם גם אנשים יכולים להירשם, אני מניח, לסיורי אסון הטבע, שאתם בעצם בחינם מציעים בחופשה הקרובה למשפחות, סיורים, כדי לראות במו עיניהם את הנזק העצום שנגרם לפנינות הטבע, היחידות מסוגן שכבר לא קיימות, כבר אין אותן בעצם, אין סין ואין הקרבים, בגלל המזהמת הגדולה חיל. תודה רבה לשניכם. תודה לך, תודה רבה.